אוקראינים שהגיעו לארץ, מיד עם בואם הרגשנו שזה הזמן לפעול, לא לתת להם להיכנס לאזורים לא טובים ולהסתבך עם פלילים בגלל שאין להם את היכולת להשתלב בחברה. עלו לפה, השאירו את כל הבית שלהם, את הציוד שלהם, ובטח את האבא שלהם ואת האחים הגדולים שלהם שם. הם עברו טראומה. נכנסנו להתערבות די מיידית, גם מישור לימודי, גם סיוע בביגוד, בתרופות, בציוד, הגיעו חסרי כל, ללא עבודה פה, ללא פרנסה. קנינו אותם תיקים לבית הספר, כאילו לשנה הבאה לבית ספר עם כל הדברים שילדים צריכים. בזכות הסיוע שלנו, הם לא צריכות לחפש משאבים או תמיכה במקום שהוא לא נורמטיבי, נקרא לזה ככה. גם קשה להם למצוא חברים בבתי ספר בגלל השפה. זה ממש עוזר להם להרגיש פה בבית. ילד בעצם מתנתק מהמסגרת שהוא היה רגיל אליה, ומגיע למסגרת שונה לגמרי שלא מדברת את השפה שלו, והזמן הזה עד שהוא רוכש את השפה הוא מאוד יקר. פה אנחנו נכנסים כדי קצת לעזור להם, כדי לתת להם סוג של גשר בין התרבות ממנה הם מגיעים לתרבות שאליה הם הולכים. הבאנו מדריכים שיודעים רוסית ואוקראינית, ואפשרנו להם ללמוד על התרבות היהודית הישראלית. אנחנו רואים באופן כללי שהתמיכה שלנו לאורך השנים את הילדים ואת המשפחות מאפשרת להם להשתלב באופן מיטבי בחברה הישראלית. דוגמה מצוינת, אמרת אני לא יודע ואמרת משפט, אז מגיע לנו כבר אבן ראשונה. גם לא להיות עול בסוף על החברה הישראלית, לא להיות ילד או משפחת רווחה. זו תרומה אדירה לחברה הישראלית.